הייתי כמעט בכל המלחמות מששת הימים והלאה, והקאמרי תמיד מגויס במקרים האלה. היה כיף נורא גדול אתמול למשל, שהייתה הזקה שתי דקות אחרי שההצגה התחילה, הפסקנו, כולם ירדו למטה, אחר כך חזרו למעלה, התחלנו קצת באיחור, אבל הקהל היה כל כך שמח, כל כך נהנה מההצגה. אני מרגיש שהקהל מגיע לפה, הוא מוצא מקלט תרתי משמע. יש פה גם מרחב מוגן, אבל הוא גם מוצא מקלט מהימים הקשים האלה. הקהל רוצה לצחוק, הקהל רוצה לנשום. אני בעד שהקאמרי ממשיך הצגות כרגיל, אני חושבת שזה חשוב, אני חושבת שאין דבר יותר נכון מזה. ואני חושבת שהקהל יגיע גם, מרחב מוגן. ככל שנעסוק בתרבות יותר, ככה נמגר את התופעה הזאת שנקראת מלחמה. זה יקרה, זה עניין של 1,000 שנה, ואנחנו עושים את זה. גם כשהטילים שורקים מסביב, הקהל מגיע. אני אשמח אם תצטרפו אלינו. אנחנו נגן עליכם. יש לנו אפשרות גם פיזית וגם רוחנית. יש תחושה כזאת של ביחד, של אחווה. זה די מדהים, די מדהים. אתה ממשיך הלאה, אתה חושש, אבל אתה מחייך. And the show must go on.